ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו הצלחה וברכה, שמחה וישועה, סייעתא דשמיא, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. תורת הריף, מתורתו של האדמו"ר רבי יאשיהו פינטו שליט"א. אנחנו הולכים ומתקרבים לחודש אלול, זמן של רחמים והסליחות, זמן שמכניעים את ליבנו, זמן שעומדים ומתכוננים לפני הדין, לפני המשפט של ראש השנה ויום הכיפורים. אבל צריך לדעת יסוד גדול בחיים של כל אחד ואחד מאיתנו. כמה שאדם עובד על עצמו יותר להיות מוכנע ועם ענווה ונפשי לאפר לכל תהיה, בצורה של פשטות וענווה, אז הקדוש ברוך הוא משפיע עליו שפע גדול, והכוח של הענווה מוציא את האדם מהמצבים והדברים הקשים ביותר שיש. והענווה פירוש באמת להיות בענווה, לא להיות בענווה איפה שמשתלם וטוב לאדם להתנהג כמו אדם ענב, אבל בינו לבין עצמו או לאנשים שתחתיו הוא מתנהג אליהם בגאווה וביוערה וביד קשה. אלא ענווה פירוש להיות ענב בכל הדברים שלו, פשטות בכל הדברים שלו, ולחיות בענווה גדולה, ולהחדיר את זה בנפש שלו, את מידת הענווה, שהענווה תהיה חלק מהחיים שלו. אפשר אולי לדקדק ולומר, אנחנו מוצאים בפרשת השבוע, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. אנחנו חושבים לדקדק מה זה והיה עקב תשמעון, מה זה הנון הזה, תשמעון, צריך לומר והיה עקב תשמעו, למה הנון תשמעון, הרי אין שום מילה מיותרת בתורה, וכל מילה יש בה משמעות גדולה ביותר ויש לה כוח גדול ביותר, אם כך מה זה והיה עקב תשמעון, צריך לומר והיה עקב תשמעו, בלי נון, מה זה הנון הזאת? אלא אולי אפשר לבאר ולומר, מתי שאדם מתנהג כמו עקב, כמו עקב, בפשטות, בענווה, בצורה של נמיכות קומה, לא להתגאות חס ושלום, כי הגאווה זה דבר קשה ביותר. מתי שאדם מתנהג בעקב, בפשטות, בענווה, כמו דבר נמוך, מרגיש את עצמו לדבר נמוך, אז הוא מגיע לתשמעון. מה זה תשמעון? נון. נון זה 50. הוא מגיע ל-50 שערי בינה, מגיע לדרגות הגבוהות ביותר, ומגיע לדברים המרוממים והגבוהים ביותר, מתי שהוא מתנהג בצורה של ענווה. הרי כולנו יודעים ש-50 שערי בינה זה המעלה הגדולה ביותר. ואיך מגיעים ל-50 שערי בינה? אז רב ברוך ממשבוש מסביר יסוד גדול שצריך לדעת אותו. איך מגיעים ל-50 שערים? יש לאדם קושייה ראשונה. מתי שיש לו תשובה על הקושייה, אז זה שער אחד. מהקושייה על התשובה הראשונה, נכנסים לקושייה על הקושייה הראשונה, על התשובה הראשונה. ואז יש לאדם תשובה על הקושייה הראשונה, וזה תשובה, וזה כבר עולים לדרגה שנייה, וככה עוד קושייה ותשובה, כל תשובה זה עוד דרגה ועוד דרגה ועוד דרגה, ומתי שמתרצים את הקושייה של ה-50, זה ה-50 שערי בינה שיהודי יכול להגיע אליהם. וגם משה רבנו לא הגיע לשער ה-50, רק ביום שמשה רבנו נפטר ועלה לשמיים, אז הוא הגיע לתשובה ה-50 שהייתה לו. כל שאלה, אדם פותר את הקושייה, הוא עולה דרגה. הפתרון של הקושייה זה דרגה. וה-50 שערים האלה, איך מגיעים אליהם ואיך אדם מגיע ל-50 שערים, שזה המקום הגבוה ביותר, והיה עקב על ידי ענווה, תשמעון, אדם מגיע לתשמעון, לא תשמעו, אלא תשמעון, מגיע לנון שערי בינה על ידי מידת הענווה. כמה שיש לאדם ענווה ופשטות, והוא מנמיך את עצמו, האדם מגיע למקומות ולדברים הגבוהים והגדולים ביותר שאי אפשר להגיע אליהם רק על ידי מידת הענווה. חשבנו אולי לומר עד כמה אדם שמתנהג בפשטות ובצניעות ובענווה, איך הוא יכול לנצח אפילו את מלאך המוות, ואיך הוא יכול לנצח את כל הדברים הקשים שעומדים כנגד האדם. ידוע הגמרא במסכת ברכות דף סמך דלת, שהגמרא מתרצת והגמרא מספרת ואומרת, הגמרא אומרת, כל הדוחק את השעה, השעה דוחקתו מאבשלום, וכל הנדחק מפני השעה, השעה עומדת לו.
הפירוש אשה עומדת לו, אשה נדחקת מפניו. מה הפירוש? אם נסתכל על אבשלום, אבשלום דחק את השעה. אבשלום החליט יום אחד שהוא רוצה להיות מלך. והוא הלך בגאווה והלך בכוח גדול ולקח סוסים והריץ לפניו סוסים ולקח שומרים והתנהג כמו מלך, דחק את השעה שהוא רוצה להיות בכל מחיר מלך, בכל מחיר רוצה להיות איש גדול ואיש חשוב ביותר. מה קרה לאבשלום? דחק את השעה, התנהג בגאווה ודחק את השעה, השעה דחקה אותו ואבשלום מת ואיבד את כל החיים שלו ואיבד את כל הדברים ואיבד את כל מה שיש לו. הוא היה יכול להישאר בן של דוד המלך, מי יודע לאיפה היה מגיע, מי יודע לאיזה מעלות עוד גדולות היה יכול להגיע אם היה מתנהג בפשטות, בצניעות, לא דוחק את השעה ולא דוחק כלום. אדם שדוחק את השעה, השעה דוחקת אותו והשעה גורמת לו לאבד את כל מה שיש לו. אבל אדם שלא דוחק את השעה אלא עומד בפשטות וענווה, הדבר מציל אותו ועומד איתו. מי שמתנהג בפשטות ובצניעות ובענווה ומוריד את הראש שלו לכל דבר, הוא זוכה לעקב, זוכה בענווה שלו, תשמעו, הוא זוכה להגיע ל-50 שערים, הוא זוכה לעלות, זוכה להתעלות, זוכה לדברים גדולים, זוכה להשגות גדולות ביותר. אבל אדם שמתנהג בגאווה ובשחצנות ודוחק את השעה ומנסה לדחוק אנשים ומנסה לדחוק דברים, בסוף הוא לא משיג כלום בידו ומאבד כל מה שיש לו. העבודה של חודש אלול להכניע את עצמנו, להתנהג בענווה, בנפשי לאפר לכל תהיה. מתי שאדם מתנהג בענווה, הוא זוכה לעלות ולהתעלות ולהשיג השגות גדולות. קדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ישועה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. תורת הריף, מתורתו של האדמו"ר רבי יאשיהו פינטו שליט"א.